And now, live from Tel Aviv, Jacuzzi, the Pop Club Magazine Radio Show in Kol HaShalom, 107.2 FM with Aderet. אוקיי, זהו. יום חמישי, שידור חי, רדיו כל השלום, תוכנית ג'קוזי, קר בחוץ, חם בלב, ואנחנו כאן בתוכנית מספר 64, היום השישי לדצמבר 2012, רגע לפני חנוכה. ואיתי היום באולפן, אנחנו עושים רספקט לדי-ג'יי רותם חצבני, שלום! שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה, הגעת מירושלים הקרירה? הגעתי מירושלים הקרירה, טיפה מצונן, אבל הכל בסדר, אני שמח מאוד להיות פה ערב. אז היום היה צינון בסטריאו. כן, צינון בכיף עם שאר המאזינים. שבוע שעבר, מוצא שבת, היה לי פה טישואים, ואנשים ראו פה ערימה של טישו שני. אז הכל בסדר. כן, תופס את כולם החורף. מצוין. אז אנחנו מתחילים עם הפקה של איתי קלדרון ומיטל דרזון, ברומנס, הלהיט שלהם, כשאומרים להיט מועדונים, מתכוונים לזה, הגרסת הביט מיקס, 6 ודקה. Hello to all the listeners around the world, this is Aderet from Israel, live radio show, Jacuzzi. From Spain, and you'll be listening to Jacuzzi from Aderet. לכל המאזינים שמתארגנים לקראת חנוכה ולאכול סופגניות ולביבות, אז אתם יכולים גם לאכול סופגניות ולביבות ולהזין לתוכנית ולצפות בנו. All for Peace Radio. אנחנו גם היום עושים רספקט ליוצר בינלאומי ששמו בובי קולמן, ממקום שנקרא ספרינגפילד, ורותם עזר לי להיית את המקום המדויק. אז זה נקרא מסצ'וסטז. נכון? כן, כן. קרוב לניו יורק. ואנחנו נשמע שני קטעים שלו, אחד מהם שהצליח חזק מאוד בבילבורד לפני כמה שנים. אתה בטוח מכירים את הקטע הזה. עוד מעט. אתם יודעים שהתוכנית ג'קוזי כולה פלייליסט של יצירה ישראלית של די-ג'אים, יוצרים, אומנים שמתעסקים בתחום של פופ ישראלי ומועדונים בכל הז'אנרים.
אני מתכוונת לכל הז'אנרים, זה יכול להיות הכל, טק האוס, אלקטרו, דאפסטפ, ניו יורק האוס, דנס, אפילו טראש, כן, כן, אפילו זה, הכל. וכמובן מוסיקה שחורה, והרכב LA, ניב שטובי וליאור אברמוב, שעוד יתרחו אצלנו בתוכנית בקרוב, עושים מוסיקה שחורה עם ניחוחות של פופ ישראלי מובהק, וזה הקטע שלהם, פרפרים, הרמיקס של דיפ הרמוניק, שעשו להם רמיקס משגע. 6 ו-5 דקות. רותם, מה דעתך על הקטע הזה שאנחנו שומעים עכשיו? פרפרים? הדי-ג'יים הם פרפרים? נשמע טוב דווקא. אני פחות משמיע מוזיקה ישראלית ומעם הארץ, אבל בהחלט נשמע טוב. איזה סגנון מוזיקה אתה משמיע בסטים שלך? תכף אנחנו נשמע את המיני-סט שהכנת על התוכנית. אני משתדל פחות או יותר לקלוע לטעם של הקהל ותלוי איפה אני משמיע מוזיקה. האהבה שלי תמיד הולכת לאלקטרונית, לכל הקצת יותר דיפ והאוס וכאלה, אבל אני משתדל הכל מהכל. כמה חשוב בעצם לדי-ג'יי להיות מול קהל ולא בצורה אחרת? במיוחד במקומות בארץ זה נורא חשוב לדי-ג'יי לקרוא את הקהל, אחרת נורא קשה להלהיב, נורא קשה להגיע לפיקים. כן. והם משתדלים לקרוא עד כמה שאפשר. אתם תכף תשמעו את המיני-סט שרותם מכין לנו. סוף הדרך. אני חסד מאזינים, אני רוצה תגובות אליי ופידבקים. אני גם אשמח. כן, אני אתקן אותך. אוקיי, TYP, The Young Professionals, ג'ונתן גולשן ועברי לידר, מוצאים שיר חדש, Be With You Tonight. אני שמחה לבשר לכם שזה הולך להיות חזק אצלנו בפלייליסט בגדול. יופי של דבר, יופי של קליפ. אני תכף אדבר עליהם עוד קצת, כי לגבי מה שקורה איתם. יופי, יופי, יופי. כן ירבו הפקות כאלו. YLG from France, and you are listening to Jacuzzi with Aderet. What's up? This is YLG from France, and you are listening to Jacuzzi with Aderet. Train of taxi in the rain.
something you need from me. I'll make you see that I'm as good as I can be. Smile when you're empty. Someday we can be a house. If I could find a simple way to get you here tonight, tonight, tonight. I should be there with you and do what I can do. Should find a faster train or taxi in the rain. I should be laying now with you. מה אתם אומרים על זה? רותם, מה דעתך? אני מעניינתי לשמוע את התגובה שלך. שהרכב החדש של עברי לידר ממש מוצלח, וכל הכבוד להם שהם משגשגים ככה בחול, כן ירבו. נכון. אני יכולה גם להגיד שבמקביל להוצאת השיר, הם בעצם משיקים הופעה חיה ביום שישי 28 לדצמבר, סוף החודש, בתרבות הברודקאסט בחולון. זהו, הם הוכתמו כבר בחברת יוניברסל, בלייב ניישן, בשנה שעברה. הופיעו הרבה בעולם, יש להם בעצם האלבום עצמו הוא כאילו עומד לצאת, יש, כן, יש להם, בעצם רק מה שחשוב להגיד שזה, יש בשיר הזה סימפול משירו של הזמר והיוצר ז'ו דה סאנס, אסי טנקסט ספה, זה יצא באלבום בשנת 1975, שהיו, כן, אנשים לא נולדו עוד בתקופה ההיא. אוקיי, חן אהרוני, אסור, ועוד מעט אנחנו מתחילים את פינת די-ג'יי כחול לבן עם רותם חצבני שאיתנו באולפן. אז חן אהרוני אסור, זה השיר שלו, 6:12 דקות. עליי ועלייך בטח לא לתאום את המתק בין שקותייך אם היה לי מקום לברוח איתך רק אני ואת אז הייתי שלך שקט מוחלט כשאני ואת חולים בפרט השום איתה אחד כמה זה קל אני מזוגעתי עוד מעדייך And now, live from Tel Aviv, DJ Kachol Avan. Okay, זהו. Jacuzzi מספר 64, ואנחנו עושים היום רספקט לדי-ג'י רותם חצבני. שלום שוב. אהלן, ערב טוב, לכבוד לי. לכבוד לנו. זהו, עבר הצינון או ששיפור? לא, יש שיפור, לאט לאט. לאט לאט. טוב, אתה הכנת לנו מיני סט מדליק. אני קודם כל, מקודם אמרת שאתה בדרך כלל לא משמיע דברים של יוצרים ישראלים. צעקתה. לא בקטע של העדפה, סתם פשוט פחות נתקלתי בדברים שבאמת באמת באמת השתלבו לי במוזיקה, למרות שעם הזמן יוצאים עוד דברים ישראלים וטובים ומצוינים שכיף להשמיע. כן. עכשיו, מה לגבי, זאת אומרת, איך אתה מגדיר את הסגנון המוזיקלי שלך בסטים שאתה בא ומתקלט? אני מאוד נהנה לפתוח עם דנס קצת יותר ישן, ועם הזמן לשלב במשך הסט, האוס, קצת מוזיקה שחורה, תלוי, תלוי שוב בקהל ובמקום שאני מנגן בו. אוקיי, איזה מקומות באמת אתה מתקלט? נכון לעכשיו יש לי מקום שאני עובד איתם די הרבה, קוראים לו החונטה 77 פה בתל אביב, בבן יהודה, מקום מאוד מוצלח. איך הרחוב הזה בן יהודה התפתח? פעם זה היה רק רחוב של ספרים, היום זה נהיה מלא מלא מסעדות ומלא אנשים, כאילו, במקומות. העולם מתקדם, וכן. כן, כן. טוב, אז אנחנו נתחיל עם הסט, ניתן לדברים לרוץ. אתה יכול לספר לנו על הקטע הראשון, כאילו, למה דווקא החלטת לפתוח איתו? המון המון אין לי מה לספר על הסט, פשוט התיישבתי ורצתי עם המוזיקה שהכי זרמה לי באותו הרגע, ותוצאה לדעתי יצאה בסדר גמור. איך אתה באמת מקבל את המוזיקה, נגיד, זאת אומרת, יש את היוטיוב ויש דרכים כאילו להוריד את המוזיקה, יש דרכים נוספות של... היום בעידן האינטרנט השאלה היא לא איך להוריד את המוזיקה, אלא איזה מוזיקה להוריד. כן. ובעצם יושבים והכל מהכל, יש את כל המצעדים של חול ואת כל המצעדים של הרדיו בארץ, והיוטיוב עם כל הכישורים מוביל אותך לאחד אחרי השני, זה הכל כן. עניין של זמן וטעם.
אוקיי, זה הזמן. מיני סט. די-ג'יי רותם חצפני, live in the studio, ג'קוזי, רדיו שואו! מאזינים לג'קוזי עם אדרת. Jacuzzi.
תגיד, יש לך, לפני שאתה נגיד מכין מיני סטים או סטים בכלל, אתה מתייעץ עם אנשים שהם קרובים אליך, איך זה מתקבל, מה דעתם, מה הם אומרים, נגיד די-ג'ים שהם חברים? לפני קצת פחות, אבל כל הקטע בעצם כדי-ג'י זה לעשות וליצור משהו, ואחר כך להפיץ אותו, זה נורא נחמד לקבל את הביקורות אחרי זה, ולפי זה לדעת איך לבנות את עצמי קדימה. מבחינת הקהל, הרי די-ג'י צריך להיות בקשר עין עם קהל. נכון. זה משנה אם זה מקום גדול או מקום קטן? לדעתי, מבחינת מוזיקה זה נחמד לשים מוזיקה שהיא מרגישה קצת יותר חמימה, כי אם את תפציצי מוזיקה של מסיבות מטורפות במקום שהוא דנס בר קטן, את תאבדי את הקהל לגמרי ויסתכלו עלייך בצורה מגוחכת. כן, אוקיי. טוב, נמשיך. הסט, המיני סט של די-ג'י רותם חצבני, אתם יכולים להוריד את זה בסאונד קלאוד של רותם וליהנות מזה. אבל זה עכשיו אצלנו פעם ראשונה ברדיו בעצם. כן, סט קצר, שאני מקווה שאם הביקורות עליו יהיו טובות, אני אעלה דברים קצת יותר ארוכים בהמשך. ותהנו, פנוי לרדת. שיהיו על זה ביקורות טובות. לכשה. הנה, יפה לך. Jacuzzi.
רותם, הסט הזה פשוט זורם לנו ככה ועובר ועובר. זה משתנה בסגנונות בעצם? הסגנונות לא משתנים יותר מדי מאוד. הסגנון העיקרי שיש שם זה האוס שהוא די מיינסטרימי, היוצרים שם הם יוצרים מוכרים, אבל אלו קטעים יחסית חדשים שלדעתי התפרסמו אוטוטו ברחבי המועדונים. אנחנו בסופו של דבר מאוד היינו רוצים שתגיע לעוד מקומות, ולא רק בתל אביב, ירושלים וכו', אלא תגיע בכל הארץ, אפילו בעולם. אני אשמח. כי אני יודעת שאתה מכיר וחבר של אנשים, דיג'יים שהם מופיעים בעולם. מה דעתך על הקהל הישראלי? הקהל הישראלי הוא קהל נחמד. ברוב המקומות הוא אוהב לשמוע דברים שהם מוכרים לו לאוזן, שזה קצת חבל. אנשים צריכים להיפתח קצת יותר למוזיקה החדשה ולצלילים שהם נשמעים טוב, אבל קצת פחות מוכרים. כן, כן. אבל הוא קהל חם והוא קהל מפרגן, ועדיין, זה הבית בכל זאת. אנחנו בבית בתל אביב, אבל אנחנו מירושלים, גם אני מירושלים, אתם יודעים? והיו פה לא מעטית שהם מירושלים, סקאזי, ביטה מרזינו, ועכשיו רותם, וכו וכו וכו, ועוד הרבה עוד יהיו. רפאל עיון, הבאת לנו סופגניות? אוקיי, טוב, נמשיך. אנחנו גם לא, כשהמיקרופון סגור אנחנו מדברים על מה שקורה ומה שיקרה ומה שקרה, וסיפרת לנו, סיפרת לי עכשיו על דדמאוס שהיית בהופעה במדריד. כן, הייתי. חברה שלך היא זו שבעצם קנתה לך את הכרטיס. כן, היא ארגנה בעצם את כל הטיסה והכל, היינו באיזה פסטיבל שקוראים לו רוק אין ריו, וההופעה הכי טובה של החיים שלי בערך, ההופעה של דדמאוס. איזה יופי זה שכאילו, אתה יודע, שיש בת זוג שהיא מפרגנת ואתה יודע, שלחיות את חיי הלילה זה לא דבר קל. חשוב, כאילו, במקביל לכל העניין של עבודות היום והכל, שרובנו עדיין עובדים במקביל לחיי הלילה, זה מאוד חשוב לקבל פרגון, נכון. כי זה לא קל. כן. אוקיי, 6:30. אנחנו כאן, live in the studio, Jacuzzi Radio Show, and soon we're going to talk about Bobby Coleman from Springfield, Massachusetts. in the exclusive guest DJ. עוד מעט, אבל עכשיו DJ רותם חצבני. זה המיני סט שלו.
אתם מאזינים לג'קוזי עם אדרת. זה ניחוח, מילה באמת קטנה על הנושא הזה של ה-90s, 80s, כמה זה מדבר אליך בתור די-ג'י ש... מדבר מאוד, ותמיד כיף לשמוע כל מיני חידושים כאלה, בכל מיני נגיעות של מוזיקה אלקטרונית, שבתוכם יש חידושים של דברים ישנים, כיף. וטובים, כן, כן. וטובים, ומוצלחים. Jacuzzi. מאזינים, אתם במיניסט של רותם חצבני, איתנו באולפן. רותם, זה בעצם הטרק שסוגר, כאילו, נכון? זה הטרק שסוגר בעצם את הסט, כן, החלק האחרון. קצת יותר קסאכיסטי. קסאכיסטי, אבל של יוצר מאוד מוכר, של דייוויד גטה, שקטע שסיפור של זמן, ברגע שהלבישו לו מילים, התחילו להפיץ אותו לדעתי במועדונים. טוב, בואו נראה מה עוד יהיה.
Motherfucking big fat bass. תחושה ממש על סיום, אבל אנחנו לא סיימנו, אנחנו רק שעה 38 ואנחנו עם די-ג'יי רותם חצבני. יש הגדרה למה התחלנו ומה סיימנו מבחינת סגנונות מוזיקה? לא משהו, סתם טעימות מכל מיני סגנונות. מה שיצא לך ככה? כן, סבבה כזה, כל מיני קטעים שקפצו לי לראש שהתחברו אחד לשני ועם מקום לעוד לדעתי. כן ירבו. כן ירבו. מאזינות ומאזינים, זה היה המיני סט המשובח והנפלא של די-ג'י רותם חצבני. אתם יכולים להוריד אותו בסאונד קלאוד, ואני מבקשת בכל לשון של בקשה לשלוח אליי תגובות ופידבקים, וגם למצוא את רותם בפייסבוק, הוא ישמח לשמוע פידבקים. מה דעתך על מוזיקה שחורה? מאוד בעד. מאוד בעד? אתה משמיע מוזיקה שחורה? אני משתדלת כמה שאפשר, כן. ברוב המקומות, נכון לעכשיו שרוב הדנס ברים בעצם חשוב לשלב בין סגנונות של מוזיקה, אז אני מאוד משתדל לגעת במוזיקה שחורה מחול וגם קצת מארץ. אז שי 360 שהיה אצלנו בתוכנית עם שיר שנקרא שי הגיע, שי הפציע, והנה הגיע אלינו סוף שבוע חדש, ואנחנו רוצים להתחיל אותו ברגל ימין, אז אנחנו פה בג'קוזי. ועוד מעט, בובי קולמן, from USA. אני אוהבת להגיד את זה עוד פעם, from Springfield, Massachusetts. תדעו לכם מאזינים, אם רותם לא היה עוזר לי, אני לא הייתי אומרת את זה, דוגרי, אני אומרת לכם. אני מספרת לכם הכל, גם כשיוצא לי חצ'קון בלחי הימנית והשמאלית, אמרתי את זה. מתחמם.
יו, שי שולט, 21 באלף בית הרב זה קוסקוס, אני הבולט עצור, נכנסת לאזור שלא מוכר מוזר אתה צריך כיוון, אתה תייר אאו, לו זה בטח כאב לא התכוונתי לאחיו, אחי תביא את המצב, אוקיי? אפילו סבתא שלך צועקת אוי ויי, אתה רוצה להביל את שי? נו ויי תקשיב להמלצות ולך הביתה חמם לך קצתי, מלא לך אמבטיה אל תסמוך על המזל, זה לא משחק רולטה תבוא מולי ותשתתח כמו מופתה 3, 6, 0 המספר שין, אתה יודע את השאר הוא הגיע צלצלו בפעמון שי על קפון על המיקרופון ששני בתים עוד לא עשו אותך עייף קבל בית שלישי סתם בשביל הכל נו תודה שזה עוזר שומע אותי זורם מה עתיק תגיד רותם מה אתה אומר על זה שבאים ומבקשים ממך בקשות אחרי שהכנת את הסט או שתכננת הרי קהל ישראלי יש לו הרבה בקשות יש לו הרבה בקשות שגם תעשה קסמים בעמדה תראה, כמה שאפשר אני משתדל להתחשב, את הסט אני לא מכין מראש, זה כל הקטע של די-ג'יי לדעתי ברוב המקומות, שהוא יבוא ויקרא את הקהל ויעשה מבחינתו הכי טוב שאפשר. הכי הרבה עושים כן, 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 וממשיכים כרגיל, אי אפשר לכבד את כל הבקשות של המומחים למיניהם. איזה די-ג'יי חיובי, תשמעו מאזינים כמו שצריך. Live from Tel Aviv, exclusive guest DJ. טוב, אתם יודעים שבכל תוכנית אני משתדלת, ואני משתדלת מאוד, שיהיה בכל תוכנית DJ מהעולם ויוצר מהעולם בנושא של מוזיקה אלקטרונית, והיום אנחנו נוסעים הרחק אל ניו יורק, 10 שעות טיסה, משהו כזה? משהו כזה. ואנחנו עושים רספקט היום ליוצר של מוזיקה אלקטרונית, מוזיקת הפופ האמריקאי, שקוראים לו בובי קולמן, ובובי קולמן, זאת אומרת, הוא קשור אלינו ליהודים, אבל בסופו של דבר הוא יוצר, ובשביל זה אנחנו משמיעים אותו, והוא עושה מוזיקה מאוד, שגם הקטע גלים והצליחה, והוא גם כותב מוזיקה להרבה יוצרים, כמו טוני ברקסטון, טוב, תכף נדבר. אני רוצה להתחיל עם קטע שנקרא Must Be The Music, הקטע הזה הצליח להיכנס לטופ 40 מצד הדנס בארצות הברית, והוא הצליח להכניס יותר משלושה שירים לטופ 10 שם. אז בובי קולמן, שידור חי, ג'קוזי רדיו שואו, Live in the Studio. Hi, this is Bobby Coleman, and you're listening to Jacuzzi with Aderet, the hottest music ever.
Hello to all the listeners around the world, and especially in Springfield, Massachusetts. We hear the music of Bobby Coleman live in the studio Jacuzzi Radio Show, All for Peace Radio, Tel Aviv, Israel. Coleman, and you're listening to Jacuzzi with Aderet, the hottest music ever. טוב, must be the music. רותם, מה דעתך על מוסיקת פופ עולמית? לנו, ליוצרים הישראלים, יש סיכוי כאילו ליישר קו איתם? פחות חסיד של מוזיקת פופ, אבל כן, לדעתי יש אחלה סיכוי להשתלב. כמו שעכשיו מיטל דוהן, שכל הכבוד להתחילה להשתלב בפופ העולמי עם שון קינגסטון. כן. ותמיד יש מקום, הישראלים מוכשרים בהרבה מאוד דברים. אוקיי, עכשיו אנחנו נשמע קטע נוסף של בובי קולמן, שנקרא... Erection, קטע יותר קצר, גרסת הפופ מיקס, האמת שזו מוזיקת פופ לחלוטין, אבל גם את זה צריך להשמיע בפינת די-ג'י מחול, לא תמיד את אותו דבר, את אותם סגנונות, אבל יש גם את זה. 6:50, בובי קולמן, live in the studio, Jacuzzi Radio Show, Erection, גרסת הפופ מיקס. Every day I'm thinking in my head how every night I want you in my bed. Don't be discouraged, don't be misled, just remember everything I said. If you want a love injection, open up for my erection. If you want a love injection, open up for my erection. Hi, this is Bobby Coleman, and you're listening to Jacuzzi with Aderet, the hottest music ever. In, out. Let's talk about a place that we can meet, a place where we don't have to be discreet. How about we go and meet between the sheets? Your love tastes good. If you want a love injection, open up for my erection. Okay, this is the Bobby Coleman music. We send you all the best and wish you all the best and happy Hanukkah from Israel. רותם, אתה אוכל סופגניות? קצת, עוד לא יצא לי לאכול החג הזה, אבל אני בהחלט חסיד של... אולי זה עוזר לנזלת? מה אתה אומר? לא יודע, אני אנסה, אני כבר מוכן לנסות הכל. כן, עכשיו התחילו סופגניות חלווה וזה, מה יהיה בסוף סופגניות טור אפל? מצוין.
כן, כן, אנחנו פה בשביל ליהנות. יופי. אז thank you I want to say something to Bobby Coleman. Wish you all the best and give you kisses and hugs from Israel and cross fingers for all your with all our support for your music. Good luck. על רקע הפרי מולטי שמאוד מצליחים במצעדים בקוריאה, מה אתה שומע להנעתך? להנעתי מוזיקה זה עניין של מוד, מה שבא באמת מתפזר לכל מה שבא, אין משהו ספציפי. אוקיי, איזה מצב רוח נגיד קמת היום? היום בבוקר ספציפית שמעתי סתם האוס ודנס באוטו עם קצת רדיו אחר כך, אבל אין משהו ספציפי שאני שומע. זה יכול להיות ממוזיקה קלאסית, דרך מוזיקה שחורה, אולד סקול וחדשה, עד האוס וטרנס, תלוי. איפה אתה מופיע נגיד בקרוב? אני משתדל לסגור את ההופעות שלי בטווח היחסית קרוב, בשביל שאני אהיה מסוגל להתחייב לכל הדברים בעצם. מאמין שבחונטה שוב בבן יהודה 77 וזהו. לכל היחצנים והבליינים ששומעים את התוכנית גם אחרי, לא רק בשידור חי, אז אני, אתם יודעים, יש פה תגלית שהרבה כבר מכירים, ואני רוצה שתכירו אותו גם ותתנו לבליינים שלכם להכיר את הסטים שהוא מביא, והיום שמענו את המיני סט של רותם. ואני רוצה עדכונים, אתה יודע, מה שקורה, אני מה... אני אעלה בשמחה. אני שומעת כל הזמן כל מיני שיתופי פעולה שאף אחד לא מספר לי, אני מגלה אחרי זה, הכל בסוף מגיע אליי, די-ג'יים, אל תסתירו ממני שום דבר, אני מגלה הכל. אבל אני שמחה, כל עוד שזה בא מהתוכנית שלי, הכל בסדר. זה הכי משמח אותי. פרי מולטי, אתם יודעים שהם יוצרים ישראלים, וכחול לבן הם היו אצלנו באולפן, וזה הקטע שלהם, רוקינג מאסטר. אגב, אתה חושב על ליצור בעצמך משהו? החלום הוא ליצור, אבל זה עניין של זמן ולהתפנות לזה לגמרי, לגמרי, לגמרי. אוקיי, טוב, נראה מה יהיה בעתיד. אין, לא פוסל. רותם, מקודם הזכרנו את חברה שלך שמאוד מפרגנת לך, אבל אולי תגיד למי שמאזינים? כן, מאוד מאוד מפרגנת. אז דבר ראשון, לחברה שלי שפרה מהממת, ולכל החברים והמשפחה שתומכים בעניין של מדי פעם חיי הלילה, זה גורם להיעדר מכל מיני מקומות ולקצר כל מיני בילויים ופחות עם חברים ומשפחה וחברה, אבל אני משתדל והמון תמיכה ואני אוהב מאוד מאוד את כולכם ואותך שפרה. אך, איזה כיף. רגע, אבל תגיד, מה, כשאתה אומר לקצר בילוי, מה זה אומר, כאילו? כי את יודעת, מן הסתם, גם החברים רוצים לבלות, ובעבודה, וכשאני בעבודה, אז אני לא יכול להיות לגמרי איתם. אז את יודעת, לפעמים באים לבילויים לחצי שעה, שעה, וחייבים לברוח לעבודה, כי זה נופל בדרך כלל אחד על השני, ומה לעשות? בילויים משפחתיים ועם חברים מתקצרים לפעמים. מחיר המקצוע, מחיר הטוב של המקצוע, אפשר להגיד? כן, זה לא קל, לפעמים צריך לוותר על דברים שממש מתבאסים בגללם, אבל כן, עניין של בחירות וסדר עדיפויות. אני חושבת, עם כזה פרגון שאתה מקבל בסביבה הקרובה שלך, הדרך סלולה. כן, מבחינת פרגון אני מסודר. סופגניה לכל אורח. 6.56. אני מעופפת שאין דברים כאלה, שכחתי, ואוטוטו התוכנית מסתיימת, ואני חייבת להגיד שבמוצאי שבת גיא שיימן, די-ג'יי גיא שיימן איתנו באולפן, ניר פקין בפינת הפפרצי, ופינת ביקורת סינגלים עם ערן איצקוביץ', וואי וואי, מה מחכה, נראה מה הביקורות יהיו לשירים החדשים שיוצאים. רותם, מה לאחל לך?
בהצלחה לכולנו בכל דבר. כל ענף שנבחר בו, והמון שגשוג לכל המוזיקה הישראלית באשר היא. מאוד אמן. מאוד נחמד לראות יוצרים ש... כן, יוצרים שבעצם מביאים לנו הרבה כבוד בעולם. כן, בהחלט, לא משנה באיזה תחום ובאיזה ענף, תמיד כיף לראות איזה ישראלי ככה שמתברג לו טוב. ואם אפשר גם להגיד שאנחנו, רותם ואני ואיתמר שהיה פה, ואנחנו בקטגוריה חברתית שכל מי שבא לעולם, אז אנחנו מירושלים. כן. אז כאילו, כן. פרגון לירושלמים זה חשוב. מעולה. אז... זהו, אז מוצא שבת אמרתי, ו-thank you to all the listeners around the world, this Aderet from Israel, live radio show, Jacuzzi. Thank you to Bobby Coleman Music. ואני רוצה גם להגיד תודה לגל אתנס, שקישר את אותנו בעצם, את התוכנית Jacuzzi, לבובי קולמן. ותודה רבה לכם, מאזינות ומאזינים שהזנתם לתוכנית. נתראה במוצא שנר ראשון של חנוכה, להתחיל לאכול סופגניות, אבל לעשות גם ספורט וכפיפות בטן ושקיפות צמיחה. מה עושים? איך מאזנים בין לאכול כל כך הרבה דברים עם קלוריות? מתחילים במבצע לסגור את הפה אחר כך, אין מה לעשות, אין מנוס מזה. מבצע נס חנוכה. לא, אני אוכלת, אבל אני לא משפידה. זה חשב, בסדר. זה תלוי במטאבוליזם. זה תלוי, כן. מטאבוליזם זה סיפור לא קל. כן. אוקיי, אז אתמול היה בטלוויזיה על שושנה דמרי, והחלטתי לסיים את התוכנית לאור הזה שחנוכה זה חג האורות, חג אורים שמח, אז השיר אור של שושנה דמרי, ולא משנה מה שהיא עשתה, היא הייתה, הביאה לנו כהרבה כבוד למדינה, שתנוח על משכבה בשלום, ושיהיה לנו חג אורים שמח. חג שמח. תודה רותם. תודה לכם. ביי ביי. שמבשר אל ההשכמה והזריחה זוכרת רק לראות עוד פעם יותר מזה איני צריכה שמש, הביאו שמש עם שמי ועונני עוצבת את עיניי פעם על השמש היא מפנים אור בצופוריים על האדמה זוכרת על חלקת המים ועל שתים ועל כמה אור יורד בערב על שדות חיי זוכרת אור אני זוכרת זה אור יוני זה מעצמי ברדיו כל השבוע